נדבר על משהו שכולנו שומעים עליו כל הזמן, אבל אולי לא באמת מבינים עד הסוף. בינה מלאכותית זה לא רק ChatGPT שכותב לנו עבודות. בצבא משתמשים בזה ממש כדי לנתח מידע, לנהל ציוד, לעזור למפקדים לקבל החלטות. וזה מגניב, כן, אבל גם קצת מדאיג. כי כשמתחילים לתת למכונות להחליט, קשה להבין מתי לעצור ואיפה צריך שעדיין יהיה בן אדם שיחשוב בעצמו. תחשבו על זה, AI יכולה לקרוא אלפי דוחות מודיעים בשנייה, לזהות תבניות, ולהגיד למפקד תבדוק את זה. אין בן אדם שיכול לעשות את זה כל כך מהר. אבל השאלה היא, האם המפקד יעצור ויחשוב בעצמו? או שפשוט יסמוך על המחשב כאילו בטח יודע? פה מתחילה הבעיה. כי המחשב לא באמת מבין מה קורה. הוא מחשב. הוא לא רואה את התמונה המלאה. הרבה חושבים שעדיין לא משתמשים מספיק בבינה מלאכותית בצבא. וזה נכון, יש עדיין הרבה יחידות שעובדות עם דפים, אקסלים, מערכות ישנות. אז ברור שלפעמים זה מפתה לחשוב. יאללה, בוא נכניס AI לכל דבר, זה רק ישפר. וזה גם נשמע הגיוני. למה לא להיעזר בטכנולוגיה אם היא חוסכת זמן, מפחיתה טעויות, נותנת יתרון מבצעי? אבל פה בדיוק נסתרת הבעיה. כשמתחילים להאמין שטכנולוגיה תמיד עדיפה, קל לשכוח שגם לה יש גבולות. היא לא מבינה הקשר, לא רואה תמונה מלאה של הסיטואציה, ולא לוקחת אחריות. וברגע שמוותרים על שיקול דעת אנושי, מה שנראה כמו יתרון, עלול להפוך לבעיה. חשוב גם לזכור, לא רק אנחנו משתמשים בבינה מלאכותית. גם אויבים, קבוצות קיצוניות, האקרים. הם יכולים להפיץ מידע מזויף, לחדור למערכות וליצור כאוס. אז אם אנחנו משקיעים בטכנולוגיה, אנחנו גם צריכים להשקיע בהגנה ממנה. מה שאני מנסה להגיד זה דבר כזה. בינה מלאכותית זה לא קסם. זה לא טוב או רע, זה כלי. אבל אם לא נשתמש בו כמו שצריך, הוא עלול לקחת יותר מדי מקום. ולא רק בצבא, אז גם במקומות כמו בתי חולים, בתי ספר ואפילו בביתי משפט. אם נוותר על השיקול דעת האנושי, מי יישאר אחראי? אז כן, בינה מלאכותית יכולה לעזור. אבל היא לא תחליף אותנו, אלא אם ניתן לה. וכל עוד אנחנו זוכרים שבן אדם צריך להוביל, והמכונה רק עוזרת, אנחנו בצד הבטוח. ואם לא? אולי נבין את זה רק כשיהיה מאוחר מדי.